היי כולם, היום אנחנו נלמד איך להכין דולפין עם האוריגמי. אז קודם אנחנו נקפל את הדף לחצי. אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, תנו לי לייק, סאב, ואל תשכחו את צלצלת הפעמון. עכשיו אנחנו נקפל את הדף עד לקו האמצע מכל ארבעת הצדדים. ונקפל את הדף לחצי. עכשיו אנחנו נקפל אותו מהצדדים, ואת המשורשים שנוצרו אנחנו גם נקפל. עכשיו אנחנו נקפל את הדף עד לקו האמצע ונפתח אותו, אבל לא את כולו, אלא רק את חלקו. נקפל קצת בצדדים, ואז אנחנו שוב נקפל את המשולש. עכשיו אנחנו נקפל אותו עד לקו ונקפל את הדולפין לחצי. עכשיו אנחנו נקפל קצת את הסנפיר. את סנפיר הגב אנחנו נקפל בצורה שבה ייווצר לנו סוג של משולש. עכשיו אנחנו נקפל את הזנב משני הצדדים. אחרי זה נגזור אותו באמצע. נקפל אחד, ואת השני אנחנו נקפל לאחור, ומשם אנחנו שוב נקפל אותו. והנה יש לנו דולפין. נתראה בסרטון הבא שלי.